היי בנות, היום נלמד אתכם טריק קטן שנקרא להקיטון. הדברים שתצטרכו ללהקיטון הם פצירה, אלכוהול, לק שקוף, לק לבן וכוס פינישי. אז מתחילים. בהתחלה, שייפו את הציפורניים שיהיו באותו אורך. הצורה לא משנה. כשתסיימו לשייף, קחו לק שקוף ומלכו אותו על כל הציפורניים שלכם. הוא ישמור על הציפורן וגם יהיה לכם יותר קל אחר כך להוריד את הלק. כשתסיימו למרוח את הלק השקוף על כל הציפורניים, קחו לק לבן. גם אותו תמרחו על כל הציפורניים, אבל במקום שכבה אחת, 2. ושכבה שנייה. כשסיימתם למרוח את שתי השכבות ונתייבשו לגמרי, אתם לוקחות את כוס הפינישים, אלכוהול וחתיכת עיתון. אתן טובלות את האצבע באלכוהול ומניחות את החתיכת עיתון על האצבע למשך 20 שניות ולחצות. כשאתן בטוחות לגמרי שעברו 20 שניות ושלחצתן מספיק טוב, אתן יכולות להסיר את העיתון בעדינות מצד אחד לשני. וזו התוצאה. אני ממליצה גם לשים לק שקוף בסוף. וזהו, סיימתן. עוד טריק קטן שאתן יכולות לעשות אם אתן לא אוהבות את הכיתוב זה בעצם לקחת תמונה מהעיתון ואותה לעשות על האצבע.